מסתיים, סימה, את יוצאת מכאן באיזה הרגשה? הרגשה מבישה, אני מרגישה שבגדו בילדה שלי. היא בכלל לא הייתה צריכה להגיע לפה. המשפט הזה לא צריך להתנהל בכלל. לוחמים לא צריכים לשבת על ספסל הנאשמים. צריכים לתת להם גיבוי, ולצערנו המדינה מפקירה אותם. וזה פשוט ביזיון. אין לי מילים, באמת. אוריאן כבר נמצאת חצי שנה בעצם בחופשה כפויה. נכון. ומה קורה עכשיו? יש מצב שגם משאים אותה, אני מבין. כרגע היא עדיין בחופשה כפויה עד ה-24 למאי, וב-24 למאי אנחנו מחכים להחלטת ראש אמש. בעצם למי שלא מכיר את הסיפור, מה היה שם? מי שלא עומד גם בשערים האלה, ויודע מה זה לעמוד שם במשמרת, עם ציוד, בחום, בקור, כל אלה שיושבים במשרד, ממוזג, מול מחשב, מקלידים, זה הכי קל. אני נתתי את הילדה שלי למערכת. וזו התודה שהיא מקבלת. אני מוצא קשר ישיר, בלתי אמצעי, בין ההתנכלות, הסיכול הממוקד בגב של אוריאן ועוד לוחמים, לבין הטרור הגוי. אנחנו רואים את התמונות משער שכם. אין שום הרתעה, מכים שוטרים. עכשיו, כל מה אנחנו שומעים על שוטרים שנפצעים, האויב מפנים שידי הלוחמים כבולות, ומתרגם את זה לתעוזה. כן, אז המאבק הוא לא רק על אוריאן. שברגעים אלה היא צריכה להיות בחזית, היא צריכה להגן עלינו, אלא על עתידה של מדינת ישראל שברגעים אלה עומד בספק. אם אנחנו רואים שמה שלא צלח בידי האויבים שלנו, משלימים זאבי הפרקליטות ומצח ומחש, אנחנו לא יכולים לצפות מהלוחמים להגן עלינו. נלך לדבר איתה? מה זאת אומרת? כן, היא לא עצורה. לא עצורה. היא בבית. היא בבית בחופשה כפויה, מה היא מספרת? אני יכולה להגיד לך... עודת עם המשפחות. אני יכולה להגיד לך שאתמול, לדוגמה, שהיא ראתה את כל מה שקורה בשער שכם, שזה המקום שהיא עומדת, הדבר היחיד שהיא אמרה לי, כל זה ואני לא שם. למרות מה שהיא עוברת, למרות מה שעושים לה, היא עדיין רוצה את העבודה שלה, כי היא אוהבת את העבודה שלה. איפה צ'רלי? איך זה הולך? להסתיים. בוא רגע. אנחנו ממתינים. עכשיו זה יסתיים רק שעה מיצה. בעצם הפרקליטות מבקשת שנת מאסר? הפרקליטות מבקשת מאסר, היא לא נקבה בכמה. כן. מה? כן. זה יסתיים שעה מיצה לחובות ויגיע לפה, ויתמוך. שהיא עשתה את התפקיד שלה. אז מפקד מג"ב, חוץ מלהצטלם, שדרך אגב הוא מצטלם מאוד יפה, ואומר שהוא מגבה את הלוחמים שלו, אז את הלוחמת שלי הוא לא מגבה, מפכ"ל המשטרה לא מגבה, אף אחד לא מגבה את הילדה שלי, וזה שהם יוצאים לתקשורת ואומרים שהם בקשר עם המשפחה, זה שקר וכזב. אף אחד לא בקשר עם הילדה שלי, חוץ מהמ"פ שלה. תראה, נמצא פה צ'רי, שבא, זה לא דבר מובן מאליו. האיש קם ממיטת חוליו ובא לתמוך, ובעצם מה שאתה רואה כאן זה סוג של דז'ה וו, אנחנו הזהרנו אז שזה הכיוון. כן, לצערי, אמרנו את זה מההתחלה, רן. חשבתי שהמדינה הפנימה, אבל שום דבר לא השתנה. המצב נהיה יותר גרוע, ואני אומר דבר נורא פשוט. כל מי שממליץ להעמיד לדין חייל, לוחם, שוטר, לא משנה מה, שהוא יעבור את אותו אירוע, באותו מצב שבו עמדו אותם לוחמים, באותו מצב, באותו אירוע. לא ייתכן שפקיד ייכנס לראש של לוחם ויגיד הוא לא פעל נכון, הוא לא נכון. מי ש... דיברו איתכם על עסקת טיעון, זה משהו שהיית ממליץ להם? אני, עוד פעם, אני ממליץ לא להיכנס לנושא הזה כרגע, כי זה לא הבת שלי. אבל אני לא ממליץ לעשות עסקת טיעון, ואני אגיד גם למה. מה שרוצה הפרקליטות זה וי. לא מעניין אותה, לא אוריאן, לא אלו, לא אף אחד. הם רוצים לעשות וי שהם צודקים. לא, צריך להילחם בזה. אתמול זה היה אלו... רוצים לרצות את מנסור עבאס. זה לא רק מנסור עבאס. הפרקליטות רוצה וי, רוצה הצלחה. לא ייתכן שבמדינה כמו ישראל, אחוז ההצלחה של הפרקליטות 90%. הם בשום מדינה אחרת. תשימו לב למשפטים. זדרוב, תשימו לב. הם רוצים סך הכל שיהיה לכם וי, לא מעניין אותם. שום עסקת טיעון במקרה שלנו לא יהיה. הבת שלי צריכה לקבל צל"ש, היא לא צריכה לקבל כתב אישום. מה זה? באיזה מדינה אנחנו חיים? בשום מדינה בעולם דבר כזה לא היה קורה, לאף לוחם. אני רוצה לפנות ברשותכם אל העם היקר, עם ישראל, כמובן אני כולל גם את הקהילות שקשרו גורלם בגורלנו, הדרוזים וכולי. יש רק דבר אחד שיכול גם לחלץ את אוריאן, אבל גם להעמיד אותם במקומם את הפקידים, וזה זעם הציבור. ואני יכול להוכיח לכם שכאשר הציבור השביע הכל, אנחנו ראינו עכשיו מקרה של גיבור ישראל שחיסל את המחבל בבאר שבע, לקחו לו את הנשק
והחזירו. ואנחנו רואים את אותה לוחמת בשער העריות שחיסלה מחבל, לקחו אותה לחקירה בעזרה מחס, שימו לב, אבל הם נבלו. אז אם אתם תמשיכו לרבוץ בבית ולהשלים, שזה דבר אפילו חמור יותר מיהו, שזה שאנחנו מאבדים את המדינה, לא תשאר מדינה. זאת לא אוריאן. בקטע של אלאור עזריה אמרתי, אם לא תפגינו איתנו, זה עלול להיות הילד שלכם מחר. האם אני אומר, זה בוודאות הילד שלכם, כי אם הם מצליחים, את יודע מה, אני אגיד עוד משהו חמור, הם לא מסמנים וי, הם מסמנים איקס על הקאט, הורידו עוד חייל משירות מבצעי. אז אני קורא לעם ישראל, אנחנו, יש לנו המון המון כוח, אנחנו יכולים לשנות, להשפיע, וזה תלוי בכם, תשתפו. תרימו כל זה, הגיעה, תגיעו. הם בכוונה קבעו את הדיון בתשע בבוקר, כי חשוב שלא הגיע, תראה. חשוב לי להגיד עוד משהו. כל מדינת ישראל הייתה צריכה להיות פה היום. נכון. כל מדינת ישראל הייתה. זה שבאמת מגבים אותנו ורושמים, הכל טוב, אני מודה לכל אחד ואחד. אבל זה הכי קל. כל מי שנמצא פה לקח חופש מהעבודה. כל אחד פה, יש פה עצמאים, יש פה שכירים, כולם היו צריכים לעמוד פה ולגבות את הלוחמת שלי. כי היום זאת אי, מחר זה מישהו אחר. ובהזדמנות זאת אני רוצה להגיד שיש לנו גם קבוצת תמיכה באוריאן, בפייסבוק, נלחמים על אוריאן, וגם בוואטסאפ, שם יש את כל העדכונים לגבי המשך המשפט, ושיגיעו, פשוט יגיעו, להגיע.